למה כולם כל כך שמחים? מה מיוחד בזה הלילה? למה כולם משתוללים ומעיפים ידיים עד למעלה? קוראים לזה שגר, קוראים לזה טרפת, שכל המועדון כמו צלחת מעופפת. קוראים לזה היסטריה, כבשנו גם את טבריה, עלינו על הגל, גל, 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 גל. טוב, תקשיבו טוב, כולם ידיים באוויר, זה משוגע כל מה שקורה פה. כולם עם הראש בעננים, אני לא יודע מה אני עושה פה. קוראים לזה שגר, קוראים לזה טרפת, שכל המועדון כמו צלחת מעופפת. קוראים לזה היסטריה, כבשנו גם את טבריה, עלינו על הגל, גל, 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 גל. קוראים לזה שגר, קוראים לזה טרפת, שכל המועדון כמו צלחת מעופפת. קוראים לזה היסטריה, כבשנו גם את טבריה, עלינו על הגל, גל, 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 גל. קוראים לזה טרפת, שכל המועדון כמו צלחת מעופפת. קוראים לזה היסטריה, כבשנו גם את טבריה, עלינו על הגל, גל, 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 גל. קוראים לזה שגר, קוראים לזה טרפת, שכל המועדון כמו צלחת מעופפת. קוראים לזה היסטריה, כבשנו גם את טבריה, עלינו על הגל, גל, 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 גל. נתן, תעצור פה רגע, עוד 30 מטר, יש פה ביסלי. יפית, יפית, תעצר רגע, יש פה את החתוליה, אני אביא לנו המבורגר וצ'יפס תעצור עוד 20 מטר, יש שוקולד. פנליפס, קרם לטיפול בהרפס השפתיים, גם לאחר הופעת הפצע. אוי שיט, נוע. יש לעיין בערב הצרכן. אוי נכון, בולגרית, טונה, שנייה. Hoy miro a través de ti las calles de mi Habana. לא לעצור, נקנה איזה טופי משהו. יש בצד! יאללה, טופי, יאללה. Tu tristeza y tu dolor. אני לא מאמינה. טוב, לא נורא, פעם אחרת. נגיד שהיה סגור. נתן, תביא את הערק, נשתה איזה ערק לדרך. יאללה. אין לי חלום. יש תותים? אחר כך תותים. בסדר, יאללה. הגעתי לבית ספר ביום ראשון, אמרתי לניסן ולאלי שלום. איחרתי לפתיחה והסם שבי עוד לא נגמר, נכנסתי לכיתה ואתה
מה? און זרק נפץ, אושר שוב קפץ. זה חדר מורים, מקום מעולה. הסיצור בוער והזמן עובר. משה אל תשתין, אין פה אסלה. הנה בצלצול עכשיו, הנוח קצת. הנה טל מה היא רוצה, מגרש עכשיו. תוכנית תמיכה, מה עושים איתה? התקף חרדה. ההפסקה הגיעה כל כך קרוב. רצה לעשן עוד סיגריה ברחוב. עוד לא בחנתי את י' 3, אורית חטפה ג'ננה. יצאה לסיגריה. דובי מגלגל, קובי מתלהם. איפה טל נראל? עוד יום מהמם. המקום מקסים, יש איכות חיים, וגם רטלים, אם רק רוצים. שחר קרב, רוצה לעודד, רק לא חיבוק. בטקסט אין בלאגן, מה אכפת לי?